אדם הראשון פרש מאשתו 130 שנה. כתוב בגמרא מסכת ירובין שהוא ישב בנהר גיחון 130 שנה עד שכל גופו נעשה ירקת. כמו הירקת שיש בים, שזה ירוק מהמים, הגוף של האדם הראשון נעשה ירקת. 130 שנה ישב אדם הראשון. הוא עדיין 130 שנה, אדם בלא אישה, הוא לא יכול לשמור על הברית. באו נעמה ולילי וכל חברותיה, כל הנשים של השטן, חיממו אותו והוציאו לו טיפות קרי לבטלה. והטיפות קרי לבטלה שיצאו לאדם הראשון זה כל סוד גאולת מצרים. כל ההגדה של פסח, כל ניצן מצרים, כל חודש ניסן, כל מה שקורה בחודש הזה תלוי באותן טיפות שיצאו לאדם הראשון באותן 130 שנה. למה? רבנו ארי כותב בשער יחזקאל שיש שתי סוגים של טיפות שיוצא לאדם. אם האדם מקיים מצוות פריה ורבייה, זכר ונקבה, אז הגבר מושך נשמה טיפות זרע מהדת והאישה מהמקום שלה. שזה מתחבר זה נהיה זכר ונקבה, ואם האישה נכנסת להיריון, אז נוצר ולד. אבל מה קורה כשאדם בעצם עושה זרע לבטלה? כלומר, הוא מושך זרע מהדעת. כי הטיפות מושבם בדעת, זה בעולם הזה. אבל בעולמות העליונים יש מקום שנקרא דעת, זה הכי גבוה שם. הנשמות שבאות מהדעת זה הנשמות הכי קדושות שיש. כשאדם עושה זרע לבטלה, זכר בלי נקבה, הוא מושך את הנשמות הכי גבוהות שיש. ולפי הקבלה יש מישמן דהאמר שאומר, רבנו ארי אומר, שלפעמים זה יותר חמור להביא ילד מאישה אסורה. למה? כי זה לפחות גופות. זה אפילו גופות אין לו, זה רק נשמה. אז לאדם הראשון יצאו טיפות זכר בלי נקבה. אותן טיפות, אומר רבנו ארי הקדוש, זה הנשמות הקדושות ביותר שיש בעולם. איפה חזרו אותן טיפות? אותם טיפות של אדם הראשון חזרו בדור המבול. וירא אדוני כי רבה ראת האדם בארץ. וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. מה כתוב? וירא אדוני כי רבה ראת, נו דדי, האדם. מה זה האדם? האדם הראשון. אותם הנשמות של דור המבול זה אותם נשמות שיצאו טיפות קרי לאדם הראשון. אחרי דור המבול חזרו בדור הפלגה. אחרי דור הפלגה חזרו איפה? במצרים. במצרים, מה כתוב בתורה? כל הבן הילוד, היהורא, למה? כמו בדור המבול, שהעונה שלכם היה במים, כך במצרים העונה שלכם יהיה במים. בדור הפלגה חזרתם, לא חזרתם בתשובה. לא תיקנתם מה שאתם צריכים לעשות. מה עשיתם? הבה נבנה מגדל ונעלה נילחם בקדוש ברוך הוא. מגדל בבל, מה עשיתם? בניתם מגדלים, עכשיו תבנו במצרים פתאום? ברעמסס. <אח> מידה כנגד מידה. אומר רבנו, הרי זה לא יסתיים שם. אותם נשמות חוזרות לפני ביאת המשיח בדור האחרון שלנו. והקדוש ברוך הוא הוציא בעשרים שנה לעולם הוא שפך דליים של זימה ותועבה כמו שהיה בדור המבול שלא נשמע כזה דבר מעולם.